3 בנובמבר, 25, 21, 36, סרטון שני היום, ואני עכשיו בנבואות, מה שנקרא חדשות קיטרו. הורדת מזון מכל הסוגים, מציאת מזון קלוקל, מציאת חיידקים מטורפים ואסונות במזון שיורד ממדפים, בחנויות, במוסדות, בשימורים, במסעדות, מחיידקים אלימים ועד שאריות של ידי אדם, כן, ברגים, ועוד מתולעים ועד יצורים מוזרים, בשר שיצבעו, דגים שינפחו, כל כך הרבה גילויים נוראיים בנושא של אוכל, במסעדות, בחנויות, בסופרים, בכל מקום, ברמות מטורפות. כבר היו דברים מעולם, הפעם זה יהיה עוד יותר גרוע. שימו לב, גם קופסאות שימורים, גם זיופי תאריכים, זיופי מדבקות, מדבקות על מדבקות, וגם על תרופות. סחר מטורף בתרופות. שערוריות נוספות בכל מקום אפשרי. שערוריות בצבא, שערוריות בממשלה, שערוריות בבתי חולים, מתקיפת רופאים על ידי בני משפחה ועד מידע שיצא החוצה. ממציאת מידע על הרצפה, ארגזים של סודות של אנשים ועד פריצות של סייבר מטורפות לבנקים, למוסדות שוב, עד השבתה. אז שימו לב לקטע של קודם כל מה אתם קונים, להסתכל ולבדוק היטב מה בעצם אתם לוקחים. אסונות קשים צפויים בפריז, בצרפת, אסונות קשים, ואמרתי ואני חוזרת, באירופה כולה. הטרור נגד ישראלים ונגד יהודים הולך ועולה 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 עם אנטישמיות מטורפת עד עריפת ראשים. אותו דבר, אירופה יוצאת נגד, ושנאמר פה בצורה ברורה, נגד אותם מוסלמים שלקחו להם את המדינה. וזה הולך וגובר. כשהם צועקים לעזרה, כשהמדינות המפוארות בעבר מבחינת פריחה ומבחינה הולכות ונגמרות עם מחירים ברמות מטורפות שאנשים לא יכולים לעמוד בהם. זיופי שטרות, זיופי כספים, אוצרות היסטוריים מטורפים שהתגלו בים, ביבשה, במנהרות, במערות. הרבה מאוד היסטוריה. תמונות שנגנבו גם בתקופת הנאצים, תתגלנה בתקופה הקרובה. אמרתי שהחשודים, שהקטע של השודדים של הלובר יתפסו והתכשיטים יוחזרו. בינתיים יש כבר כמה וכמה חשודים במעצר. ואמרתי שיש גם שיתוף פעולה מבפנים, אבל זה לא המוסד היחיד שאליו יפרצו ויקחו, תהיינה פריצות בכל רחבי העולם, מפריצות לבתי כלא, לפריצות לבנקים, לדואר, למוסדות. שימו לב שוב, בכל מקום אין הגנה, בשום מקום, לשום דבר. בתי ספר, מוסדות לימוד גבוהים, יריות, רציחות על ידי בני משפחה, מציאת בתי אימה. לא רק, זה כבר לא, זה מעבר לכאוס. זה כאילו אין ערך, ולא כאילו, אין ערך לשום דבר. הכל עם הסתה. לא רק בארצנו הקטנטונת שסובלת ממכונת רעל, שרק הולכת ומגבירה את הקצב, והיא חלק מהגורמים שיגרמו להתאבדויות. כי יש מכונת רעל שמעבירה מסרים מאוד לא נכונים, ויש אנשים באמת טובים שפשוט מאמינים. גל ההתאבדויות, כמו שאמרתי, הולך וגובר. קנדה,
אסונות טבע קשים ביותר ואסונות טרור. למשל הגיע מידע על קוויבק, על ויניפג, על רכבות, תאונות מכל הסוגים. זה כבר קורה, זה כבר קרה, תאונות שרשרת בכל העולם. תאונות שרשרת ענקיות, עד מעל 100 מכוניות. קשרים שיפלו שוב. רכבות שתעופנה באוויר, שתעופנה לתוך אוקיינוסים. חלק טעויות, חלק טרור. צינורות גז שיחתכו. קווי נפט שיפגעו בהם. שריפות במועדונים. שריפות מועדונים, שריפות בקזינו, באוניות קזינו, באוניות בכלל. אסונות קשים מאוד נוספים, לא רק בכל העולם, כמו שראינו ספרד וניו יורק שדיברתי עליה בשבוע שעבר, שתטבע במים והולך שם, בניו יורק יש קטסטרופה מטורפת של מים ולא רק שם, אבל זה חלק, אז מזג אוויר משוגע, ברקים שיגרמו למוות של אנשים, שיפגעו ממכוניות ועד אנשים ועד בתים, יגרמו להם לשריפה ולמוות, גשמים שיגרמו לשיטפון, שיצטרכו לחלץ אנשים וחלק לא יצליחו. מדינות שלמות שפשוט, ואזהרות מסע להרבה מאוד מקומות. אז נכון, הרבה דברים קשים. הרבה מאוד דברים קשים. תאילנד, נפאל, הודו. חלק מהמקומות שיהיו בהם אסונות עוד יותר גדולים. גם כל האזור של דובאי, איגוד האמירויות, איחוד האמירויות, אבו דאבי, כל מקומות הזהב, גם הם ייפגעו. מנזקי טבע מטורפים ועד אנשים שהתנהגו בטירוף. התקוממות גדולה מאוד. גם פה. הבעיה הגדולה היא שיש פה מלחמת אחים כבר. עם שנאה מטורפת. שהולכת וגוברת כל יום. נושא הניכור ההורי, שיגרום לאנשים פשוט לקחת את חייהם. אמרתי ואני חוזרת גם. צריך לשמור על הפצ"רית. יש לה אזהרות קשות, אבל יש אזהרות לעוד אנשים. כאלה שהשמות שיחשפו. איך אמרתי? רעידת אדמה תרתי משמע? זה רק חלק ממה שצפוי פה בארץ. אז כן, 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 המון תאונות, כן שריפות, כן אזהרות על הפסקות חשמל מטורפות ברחבי העולם. כל כך הרבה דברים מוזרים שיקרו במכשירים שהתקלקלו, דברים שיעצרו בבית, שעונים שיעצרו, טלפונים שישרפו, מטענים, אופניים חשמליים. תקופה מאוד קשה לפנינו, ואנחנו זוכרים היטב את כל החזיתות שאנחנו נצטרך לצאת נגדן. עוד לא נגמר איום הטילים, עוד לא נגמרו כל האיומים של החדירות של מחבלים. ראיתי עשרות מטוסים שמנסים להיכנס כאן לארץ. פעולות מטורפות, גם בעזה. ועוד סודות שיחשפו ויגרמו לאסונות. הלוואי ויכולתי להגיד הרבה דברים טובים. אבל הבשורה היא שישראל תחזיק מעמד. והטוב ינצח. ושינויים ענקיים הולכים להיות פה. כי האמת יוצאת החוצה. ושימו לב איך מנסים להסב את הדעת שלא יחשבו על כל האמת שמה שקורה בפועל. אם זה שוחד, אם זה שקרים, עוד מרגלים ועוד שוחד ועוד שערוריות. אבל אנחנו נחזיק מעמד, נבנה את המדינה. ואני מדברת על אוהבי המדינה, ואין לי ספק שהרבה מאוד אנשים, גם אלה שמקללים, מדברים מתוך אהבה למדינה. כי השנאה בגלל מה היא באה? שנאת חינם גרמה לבית המקדש להתפרק, רק חלק מהבשורות.
בהצלחה לכולנו.